מאדמת המשק, שקט השקט הייתם בשתיים לארבע. רשת חיל על גדר התאי של וואדי חוואלת, נוואלת לחשק. לקרוא לילדים לשחק ברופא בכל הבדיקה מרגשת. מתוך הליבה של האצל לעשות את החץ וקשת. עכשיו קורא לכולכם ילדים לשחק להפוך את הכסף. הלב יודע את תמיד גם אם יש שקרות העיניים. להקת סיסטם אלי, להקה נהדרת. את איכות עבודתה אתם תשפטו. כשאני אומר נהדרת, אני מתכוון לתולדותיה, כוונותיה, האופן שבו היא פועלת, והדברים יוסברו מיד. עם נטע ויינר. שלום. שהוא, אתם מבינים לפי השם, שהוא לחלוטין יהודי. זאת האמת. עם סמירה סראי, שהיא ערבייה, לפי השם. ועם יוהנה ריטמולר, שהיא גרמניה, שחיה בארץ כבר 10 שנים. עכשיו כולם מדברים עברית וערבית, ואולי גם גרמנית. יוהנה, הייתה אנוסה ללמוד גם עברית וגם ערבית. עכשיו, תספר לי, נטע, איך נולדה הלהקה, או לא יודע, המבנה החברתי הזה? לפני שמתחילות, ירון, חשוב לנו להגיד גם לך וגם לצופות להיות רגועים, כי את החץ והקשת של פרי אדם השארנו בבית, אז ככה שנוכל... אני העליתי על דעתי בתוכנית הזאת להתנצל מראש. אז הנה, אני כבר מתנצל. התנצלותך, כאילו, אתה יודע, לא בפניי, לא בפני סמירה, אבל... זה כן קשור לשאלה שלך, אני מרגיש. כי סיסטמלי זה להקה של מילים, קודם כל. זאת אומרת, מה שחיבר אותנו, וגם המאבקים והריבים, והחיבור בינינו הוא חיבור של מילים. יש לנו הרבה מאוד חשיבות וכובד לדבר הזה. ובאמת הייתה סערת הערבים, פראי אדם, היה לנו התלבטות אם לבוא. זה היה לנו קשה. כן. ובאנו כי חשוב לנו. חשוב לנו להגיד שמה שאנחנו עושים הוא מול כל הסתה, גזענות, פילוג, שאנחנו רואים אותם, המציאות שלנו, המציאות שלנו היא מאוד גזענית, מאוד מפלגת. אני חושב שאני מודה לכם מאוד שאתם הסכמתם לנו. ואנחנו שמחים להיות, וחשוב לנו לשים את זה. טוב. אז למרות אישיותי, אז תודה רבה לכם. תגיד, עכשיו בואו נחזור לעניין לשאלה ששאלתי. אז הלהקה שלנו... איך נולדתם? נולדנו ביפו, האמת שבדיוק סביב תרבות, אם מדברים על תרבויות. כולכם תושבי יפו? היינו בשלב מסוים. הגענו ממקומות מאוד מאוד שונים, גדלנו במקומות שונים, החיבור בינינו היה חיבור התנגשות בין רעיונות, שפות, סיפורים, והמחשבה, העיקרון שלכל אחד מאיתנו וכל אחת יש את הזכות והחובה לספר את הסיפור שלה בשפת האם שלה, על אותה במה, באותו ווליום. אתה יליד הארץ? אני יליד הארץ, נכון. סמירה? יפואית? אני חיפאית במקור, עכשיו אני גרה ביפו, אני גם ילידת הארץ, גם מוכרי וס. גם אין בדעתי, אין כוונתי לטרנספר חדש. אז לא נדעתי. אוקיי, אז נרגענו. אוקיי, אם כך. אז את מוסיקאית בהכשרה שלך? אני אחות מוסמכת בהכשרה שלי, אם אנחנו מדברים על מה למדתי באוניברסיטה. אני לא למדתי אף פעם מוזיקה, אבל אני חושבת ש... המוזיקה... עכשיו, ההיפ-הופ שאת עושה פה, מאיפה זה? זה מהגנים, נקרא לזה. יש לנו עוד כמה דברים בגנים. ויוהנה, איך את הגעת? במטוס. לחבורה. אני הגעתי לחבורה בחיבור די טבעי שאהבתי את הרכב. אני מכירה את הרכב כמעט מתחילתכם. תחילתנו. ראיתי הופעה ראשונה שסיסטמלי על המקלט, בגן השניים ביפו. לפני 10 שנים, אני חושבת. ואני מתעסקת במוזיקה אורך כל החיים שלי. אהבתי מאוד. כן, אני כנרת. אהבתי את החיבור, את החיבור של השפות, את התחושה שאני לא מבינה אף שפה, אז כל שפה הרגישה לי שפת הבית איפשהו. ואני חברת הרכב כבר מספר שנים, ובשנתיים האחרונות... אתם מתכנסים מדי פעם, ובלהקה יש גם יוצאי ברית המועצות לשעבר. ועוד איזה שפה אחת מדוברת ביניכם. נכון, האלבום החדש שלנו כתוב ומבוצע בעברית, ערבית, רוסית, אנגלית, יידיש ואמהרית. זה סך שפות האם של ושפות הסבתא של החברות והחברים. והקבוצה המוסיקלית כבר מורכבת מדוברי כל השפות האלה. נכון, אין אף אחד שמדבר את כולם, עדיין, אבל זה כן בדיוק זה, והאלבום הזה מדבר על, גם על סך החוויות שלנו במקום הזה. השיר שנבצע, הטקסט שפותח אותו, שלח נא את עמי, נכתב בקיץ של 2014, בסיטואציה שבה הגענו להופיע בירושלים, והסתובבנו חבורה מעורבת ברחוב,
ומתנו מפחד, כי היו אנשים שהסתובבו וחיסו ערבים לתקוף אותם, לדקור אותם. וזה היה חתיכת כפה במובן של להבין באיזה מציאות אנחנו חיים, על גובה החומות וההסתה וההפחדה, שאנחנו חלק מהם, וכל סיסטמלי, כל הבמה שלנו והאלבום החדש, הוא אל מול זה, הוא נגד זה, הוא בלבנות בית אחר, בלבנות בית חדש, שבו לכולנו יש מקום שווה. מהי השפה המשותפת שבה אתם עובדים? אני לא יודעת מה זה שפה משותפת. שפה במובן של language. לצערנו, עדיין השפה שאנחנו, השלטת היא השפה העברית, כי לא כולם מדברים את שפות המקום הזה. אבל היצירה שלנו היא בכל השפות. זאת אומרת, כל היצירה... אני שמעתי אתכם מקודם, קודם הקלטנו כבר את הקטע שמשדר מיד. אתם עברתם בטבעיות רבה מאוד בעברית לערבית, וזה מאוד מצא חן בעיניי. אתם עובדים בשתי השפות. נכי מחלות. מזבוט. מזבוט, טובה. כן. לנו יש את המזל שבאמת לי יצא לי ללמוד ערבית, ואני עובדת בערבית, ואני מבצעת מוזיקה ערבית. זה מבחינתי חלק מהתרבות שאני חיה פה, ושספקתי מכאן. באופן טבעי, הגעתי לפה, וזו התרבות שנקשרתי עליה, והיא חלק בלתי נפרדת, כמו זה שאני מדברת עברית, ואני מודעת תרבות העברי, היהודי, גם התרבות הערבי, הנוצרי, המוסלמי. זה מעורר התפעלות, הקליטה, הגמישות של... לא, המעבר, כאילו בשבילי, השליטה שלי בשתי השפות, שמבחינתי שתי שפות אם בשבילי, זאת אומרת, המעבר בין העברית לערבית הוא מאוד, מאוד טבעי. תודה רבה לכם, אנחנו נשמח לשמוע אתכם שרים ומנגנים, לכו תתרגלו. בינתיים אני אספר לצופים שאנחנו סיימנו, כל התוכניות זמינות לכם ביישומון של כאן 11, יהיה כאן גם ביום ראשון, ב-7:20, כאן 11, אפילו גאולה תחזור לסוף שבוע, נעים לכם, קדימה סיסטמלי. שלחנה את עמי מהפרוע הרע הזה, מהמולך הנורא יצר הרע הזה, מהשטן בכבודו ובעצמו הזה, שלחנה את עמי מהצורר הזה, שמשעבד לכוח שריר. שלחנה את עמי ואת עצמי מהגולה, מלב ממלכת הפרעה הזה, שלחנה כי נשבר גבנו ועליו ליבנו מעול הצמא הזה, שגם לא ירווה אחד מגרונותינו, שסואבו מלזמר כולם, שיבשו והתעקמו על רסיסי קינותינו, בזוכרנו נהרות ציון של דם. אז על גדת הנהר הזה אנחנו כאן, יום אחרי יום בונות בונים את הבית מחדש, דווקא כאן פי הדה אל מכאן עשן, הדווה את אל מהר עשן, כל אחד מן הסחר השפה פלוואן, פשרת נר בזמן chan rakhi wara pai oy oy hatawat el maharjan kul wahed min el sahra safa balawan ashrab nar bas badalni atshan rakhi wara pai oy oy מאחוריי יש להם צטטה תום הבאנו חרב סמוראי בשלב אל הרני, פעם אני מי מונר, אמונה אחת גדולה במה שלא נגמר התחיל אז בעתי כבר בפונר בירה המקטל הראש על ההר על התורן הדגל נפרץ המיטה צבר הגיטרה עתיד העבר כי עכשיו זה הזמן אין אחר אין מחר
كل واحد من السحر أسفار بالوان بشرب نار بس بدل ميعتشان ركي ورا بايب ويوي هدا وايد المهرجان كل واحد من السحر أسفار بالوان بشرب نار بس بدل ميعتشان ركي ورا بايب ويوي